קוראים לי רבאב, אני בת 24. במקור אני מכפר עראבה. אני עובדת בתיכון ביפיה, הנערות בסיכון, כמדריכה. אני לא מוותרת על החלום שלי. אני מתכוונת לעשות תואר שני בייעוץ חינוכי, ובחרתי את זה כי אני מאמינה שהילדים שלנו הם התואר הבא, שאני לא אפחד על ילדה שלי שהיא תצא לאוניברסיטה ותפקיד, ואני אפחד שאולי תגיע להפגנה ויהיה מישהו שירביץ לה או מישהו שיגיד לה, את ערבי, את לא שווה כלום. במלחמה שהייתה בשנה שעברה, פשוט הבאתי את דעתי, וחברות שלי לא קיבלו את זה. הם תראו אותי כאילו שאני בוגדת, שאני שותה מהבאר ויורקת פה. והיה לי קשה כי התנגש בין הדעות שלי וגם חברות דרוזיות, בשבילם יש יותר שייכות לישראל. הגעתי למצב שאני לא רוצה להגיע להרצאות איתן, וחשבתי שכן, אולי אני בוגדת, אולי אני עשיתי משהו לא נכון, אבל אחרי הזמן הצלחתי להבין שכל אחד והדעות שלו, אבל הדעה שלי עוד לא השתנתה, ואני חושבת שנוכל לחיות כל אחד והמחשבות והערכים שלו, אבל צריך לכבד. כאילו, על מנת שאתה תוכל להביע ולבטא את עצמך, אתה צריך לכבד את האחר. ולצערי הרב, למרבה הצער, שעדיין זה חסר לנו.